רביעי בבוקר, בדרך ממקלוד גנג' לבקסו. מתחילים את הכל בסבבה, זורמים, לא ממהרים בשום מקום. השביל הזה מתחיל כאן בצריף בנק למעיין ותמיד מסומן השביל הזה מתחיל כאן חוצה את העיר עולה על ההר ממשיך על הים, ממשיך גם מחר חותך באוויר בין הבתים יוצא לאור אל חיים חדשים לך עליי, עלה עליו עכשיו מלאכי ציפורים מעליכם מלווים את צעדיך מרחוק נדלק אור אל תסתה כדי שתוכל לחזור 48 שעות לפני האסון זה המקום פה לשם עולים לטריון שם המפל. כאן אני חושב החלפנו את האלונקה הרגילה, זה המקלות במבוק ששמשנו איתם. זה אני חושב הפלסטר שלי שנפל לי מהתיק, שנראה לי שמתי את החבלים שהשתמשנו בהם לאלונקה המאולתרת. שמתי בתיק שאם אולי נשתמש. איך הם עלו את זה? אני לא מבין, איך? בלתי אפשרי, לרדת את זה בלתי אפשרי כמעט. אז אני הייתי שם שזה קרה, אבנים אני חושב נפלו מהאזור שם איפשהו. מהאזור פה איפשהו הם נפלו, אני לא יודע בדיוק. היה מין בום חזק כזה, בהתחלה שאני הייתי שם. הסתכלתי, זה היה רעש חזק, הסתכלתי לראות, ראיתי אבנים נפלות. לא ראיתי שזה בא לכיווננו. לא ראיתי, ואז פתאום שהלכו זה לכיווננו, ירדתי למטה, תופפתי מתחת לסלע הזה, זה עמוק שם. שמעתי את הבומים, הרמתי את הראש, קיבלתי קצת רסיסי אבנים לפנים, לא משהו רציני, אבל נפצעתי, לא ספסעתי כלום. ראיתי את טיג ישרפת לפה, ראיתי את כל מתחילים לעלות למעלה. לא הבנתי, אמרתי סבבה, היה מפולת, עכשיו כולנו בורחים פה, מפחיד מה שהיה. ואז פתאום שמעתי את הבנות צורחות וראיתי את הדת. רצינו לעשות את הטיול הזה לזכרה ביחד עם ההורים שלה, אני פעם ראשונה פוגש אותם פה. ואולי גם לשחזר קצת את אותם הימים ואותם רגעים וגם לראות להתבונן כל אחד שעובר פה משהו בעולם הזה, על אחת כמה וכמה אם הוא עובר משהו משמעותי אז זה איזשהו שיעור בשבילו לחיים, איזשהו מסר ואנחנו יודעים שכל נשמה שיורדת לעולם הזה יורדת עם שליחות ואיזשהו זמן ימים יוצרו, כל אחד יש לו את הזמן שלו פה בעולם הזה והוא עושה את השליחות שלו וגם בצורה שהדס עזבה אותנו אז יש איזו אמירה מסוימת. אחד הדברים הכי מרגשים שהיו פה זה כל היחד של עם ישראל שממש כולם ניסו לעזור, כל מי ששמע מיד הגיע, גם אחרי הפטירה השם ירחם הזה גם שמרו עליה והיה חשוב שהיא כמה שיותר מהר תגיע לארץ וכולם היו שותפים לזה וגם ככה מדי שנה אנחנו משתדלים בהי מנחם אב לעשות ערב לזכרה אז זהו, אז רצינו לעשות את הטיול הזה ביחד עם ההורים ושזה בעזרת השם יהיה חלק מהרפואה של כל עם ישראל וגם שלהם אז מנחם העדיף לרוץ את העלייה הזאת למעלה מה שעכשיו אנחנו עלינו ומפה הדרך נעשה צרה יותר ויותר
ובפועל המשיכו לרוץ, הגיעו עד המפלים, שזה עוד איזה חצי שעה של ריצה או שעה של הליכה, ואז התחילו את החילוץ, וכשהם הגיעו לפה אז אמרתי, חזר התקשורת איתם, ומנחם סיפר שהיא נעשית מורפלת הכרה, היא נפטרה כאן, במקום הזה, ככה אני מבין, מה שמנחם הסביר לי. לא אפחד כי לעולם איני בודד, לא אאבד כי לצידי תמיד עומד אל גדול ונורא אשר במות פיו ברא עולמות ונשמות ואת ארצו היחידה. גם כי אלך בגיא צל מוות לבדי, לא ירא לא אפחד כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני, ולא אהיה יותר ירא כי שומר עליי קוני. קנה מכל מכשול, מכל בחינה, הושיע נא, כך אקרא בצרה לעזרה. הדסה, בת הבכורה שלנו, נולדה ממש בפרוץ מלחמת המפרץ, מי שפה מהחבר'ה שזוכרים, ינואר 91. היא המשיכה עוד שנה של שירות, שנתיים שלמות היא הייתה באותו מקום, שזה בית ספר מגשימים, שזאת החולצה שאני לובשת. זה בית ספר לילדים אוטיסטים בירושלים, ילדים בוגרים. היא ממש מצאה את הייעוד שלה, ובאמת באמת נתנה את הנשמה. היא אהבה את הילדים, הילדים אהבו אותה. אחרי השנתיים שירות, היא עשתה מה שנקרא שנת מדרשה. המדריכות והבנות עצמם, הרבה מהם, זה המסלול שלהם. אחרי המדרשה יוצאות לטיול הגדול. וסלע גדול מאוד נפל על הדס, על הירך. כמו שהרב אמר, בחור אחד מהחבורה רץ חזרה לבית חב"ד. וכל העזרה שניסו במקום, ועם העזרה של הבחור שמנחם הביא חזרה למטה, שזה באמת, אתם לא מבינים איזה כוחות, לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה, לדמיין את המצב הזה, עוד כששמענו את זה בארץ, אז עכשיו שאני פה, זה באמת אי אפשר להכיל את הגדולה של האנשים, מה שהם עשו ברגעי טראומה, כולם, כל החבר'ה, 8 חבר'ה, 7 שהיו חוץ מהדס, אני לא יכולה לדמיין מה עבר עליהם. כמו שאומרים, וזה לא קלישאה, באמת חבר'ה, החיים ממשיכים. כי הקדוש ברוך הוא, מה שהוא גזר, הוא גזר, והדס איננה איתנו והיא לא תחזור. אבל אנחנו נשארנו פה, וכנראה שיש לנו איזו משימה. זאת אומרת, מי שנשאר, באמת, אנחנו מרגישים, והחברות כל הזמן מחפשים דברים לעשות, לזכור אותה בחיים. אז נכון שיש את הבית עלמין ויש את ההזכרה, אבל העניין החשוב שאנחנו מרגישים זה לחיות אותה. כאילו, כי היא איתנו כל הזמן וכל מה שאנחנו עושים, ודרכה אנחנו ממשיכים. השראה ממש נתן לי גישה הרבה יותר נעימה להסתכל על הדברים, ואני ככה ממש מחכה כבר להגיע הביתה, הקדמתי את הכרטיס ומחכה שהזמן יעבור, אבל פתאום כשדיברת אז עברה לי מחשבה כזאת, אולי בשביל זה נשארתי פה. אז מאוד כיף החיוביות שאת משדרת כמה שאפשר. בקרב יכול לתאר לעצמו מה זה ללכת בדרך הזאת, עם איזו אלונקה מאולתרת מצניחה בשני ענפים שמישהו הצליח לאלתר למטה. מנחם סיפר, כמו שאמרתי, שכמעט לכל אורך הדרך הדס תקשרה איתם ועודדה אותם. עד הרגעים האחרונים היא עוד עודדה אותם והודתה להם.
אז אחרי שיש את גדולת השם ואת גבורתו ואת קטנות האדם, אז הדבר שכאילו משחרר את הכאב הזה, זה תפילה. אתה צועק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לעשות? מה עשית? למה זה קרה? והצעקה הזאת להשם, אפילו שאנחנו לא שומעים תשובה, אבל עצם זה שאנחנו שולחים את הכאב הזה בחזרה, מחזירים אותו למי שהביא אותו, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, עצם הדבר הזה זה השלב הראשון, זה ההרפאיה הראשונה, זה הריפוי הראשון. ואין שומע תפילה, אם נבקש ונתעקש, תעלה תפילתנו כעולה גם, כי אלך בגיא צלמוות לבדי, לא ירא, לא אפחד, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, במעיינה חמוני, ולא אהיה יותר ירא, כי שומר עליי. גדל והתקדש שומר רבה. אמן. ועמד ידרך יעופה והמליך מפיקה ואשרח וקנה לקרב ושכם. אמן. חייכון ונכון חיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב. ויאמרו אמן. יהא שמי רבה מברך העולם ורעמי עולמיה. שיר למעלות, עושה עיניי נערים, מאין יבוא עברי. עברי מעיד אדוני עושה שמיים בארץ. אל ייתן עמוד רגליך, אל ימות שבריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צלך על יד ימיניך. אחד הדברים שהיה לי מאוד מאוד קשה זה, אני עכשיו אמרתי קדיש, ודבר הראשון שאתה אומר אחרי שאתה טומן את הבת שלך באדמה, זה התגדל והתקדש שומר רבה, ואתה אומר, איך אני יכול להגיד דבר כזה? הקדוש ברוך הוא עכשיו לקח את הבת שלי, מה שאני אומר בעצם זה לגדל ולקדש את השם, כאילו לא מתחבר לי, אבל כמו שליסה אמרה, לאט אתה מתחיל לעכל ולהבין, ואחד המשפטים החזקים שהיה לנו שהבן בן 14 בעצם מביא לפנינו שה14 שנים שהוא חי איתה, ולנו זה 21 שנה פלוס, הם בעצם מה שאנחנו צריכים לספור. עוד משהו מעניין שבה' באב, הרב בטח יודע, אז גם האריזל, נעשת הקבלה, הלך לעולמו. הוא היה רק בן 35, גם מאוד צעיר. לא מזמן סבתא שלי נפטרה כשהיא בת 105, צלולה לגמרי, ויש כאלה שמגיעים ל-105 ויש כאלה שלא מגיעים. ובעצם זה לא מה שלא חיינו מגיל 21 עד גיל 120, זה מה היא עשתה ב-21 שנה שהיא הייתה. המסע לפה הוא היה מאוד מאוד קשה בשבילנו, אבל אני חושב שהיה שווה את זה עם הגשם שיורד. לראות את כולכם פה, שאף אחד לא הכיר אותם, ומתגייסים ומגיעים ומרגישים חלק מאיתנו, וזה אפשר להגיד הדבר שהכי החזיק אותנו, שעדיין מחזיק אותנו. זה ההרגשה והידיעה שאף אחד לא עזב אותך פה, וכולם היו ביחד, כל ישראל ממש כאילו עד הרגע האחרון, ושמרו עליה בלילה שלא ינתקו אותה, ונשארו בלילה איתה ועד שהגיעה לארץ. זה מה שהדס בשבילי, זה לראות את כולכם פה, זה עושה לנו באמת, חשבנו שאני וליסה באים לפה לבד, לא יודע איך חשבנו להגיע לפה לבד. ומתייחדים פה עם הדס, וחושבים עליה וחוזרים, אבל אני חושב שזה... אין ספק שזה מעצים ברמות שלא יכולנו לדמיין את זה, אני ממש ממש שמחה שעצים. ההרגשה באמת מאוד מחזק, מאוד חשוב, ובאמת שכל אחד, מהצד ששמעתם פה על הדס, אם ייקח משהו קטן ויגיד, אוקיי, שינה לי טיפה את החיים, אפילו טיפה, אולי להיום, למחר. זה חשוב מאוד. זה מאוד, לנו זה נותן הרגשה שהיא עדיין איתנו.
all the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing here talking to you about another path. I know I love to hit the road a lot, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. And those were the days, hard on forever pace. And now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride. It's been a long day without you.